עצה בדוקה ומנוסה לחתימה טובה ולשמה של חיים. כתוב בפסוק, מחסה בשעב לא הצליח ומודה ועוזב ירוחם. בואו ניקח את הפסוק הזה וניישם אותו בפועל. ניקח דף ועט ונרשום שם את כל החטאים והאבונות שאנו זוכרים, ונחזור עליהם בתשובה שלמה. בורא עולם, אני מבקש ממך סליחה. דיברתי לשון הרע ורחילות, הסתכלתי במראות אסורות, לא כיבדתי הורים ואחים גדולים כהלכה, לא דקדקתי בשמירת השבת כראוי, דיברתי דיבורי חול ביום השבת, אכלתי מאכלים בהכשר לא טוב, לא הקפדתי להתפלל במניין שלוש תפילות, התעסקתי בהבלי העולם הזה וביטלתי תורה, פגמתי בקדושה והרהרתי הרהורים אסורים, זלזלתי במצוות התשובה ולא שיניתי מעשיי. אם נוכל לבכות זה הכי טוב, ולמי שקשה לו לבכות יעשה קולות של בכי והתייפחות, וגם בזה יש כוח עצום מאוד למחוק את האבונות. והכי חשוב זה להרגיש כניעה בפני בורא עולם. הרגשת הכניעה הזו היא העיקר בשביל לצאת זכאי בדין, להבין ולהרגיש שאנחנו תלויים לגמרי בבורא עולם. ואיך נתחבר להרגשת הכניעה הזו? חז"ל אומרים שנרגיש כאילו אנחנו עומדים על כיסא וחבל תלייה תלוי על צווארנו, ובכל רגע עומד התליה לבעוד בכיסא. אבל אם נתחנן מכל הלב, יכול המלך לבטל את גזר הדין ולשחרר אותנו לחיים. ככה אנו צריכים להרגיש, וברגע שנרגיש כך בימים הנוראים, נחסוך מאיתנו צרות ואיסורים רבים במהלך השנה. נקדיש לזה כמה דקות ביום כדי לקרוא מהרשימה הזו ולהצטער כמה שיותר. כי ככל שאדם מצטער ומתחרט יותר על אבונותיו, כך הם נמחקים יותר ויותר. וכך נוכל להיחתם לשנה טובה ומבורכת. עכשיו, לפני שנחתם הדין, הרבה יותר קל ופשוט לשנות איך יראו החיים שלנו במשך השנה הבאה. בואו נתפוס את העצה הנפלאה והפשוטה הזו בשתי ידיים וניישם אותה. ולסיום נזכור תמיד, כל המתוודה יש לו חלק לעולם הבא. אוהב אתכם. בבקשה, ירשמו לערוץ ועבירו הלאה את הסרטון לטובת הכלל.